קהל נכבד, ערב טוב וחג שמח לכל הבאים מקרוב ומרחוק לחגיגת ההקפות השניות המרכזיות בתל אביב, הנערכות כמיטב המסורת בהפקתן של עיריית תל אביב-יפו, המחלקה למופעים, המחלקה לתרבות תורנית של עיריית תל אביב, המועצה הדתית לתל אביב-יפו. ותודה לבעל התביעה מר דורון מאירי, מסביר המועצה הדתית תל אביב. קהל נכבד, מתכבד עתה בברכתם של הרב הראשי לתל אביב-יפו וראשי הציבור בעיר שיביאו את ברכתם להמוני החוגגים. ואני מתכבד להזמין לבמה את מר רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב-יפו, את מרן הרב הראשי לתל אביב-יפו, הגאון הרב ישראל מאיר לאו שליט"א, ואת מר אלדד מזרחי, ראש המועצה הדתית תל אביב-יפו.